חשבתי על הכל. הכנתי כרטיסיות מה כל אחד מביא. אני לא באה לסדר השנה. מה אמרת? שאני לא באה לסדר השנה. לא שמעתי. אני לא באה לסדר השנה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאני לא באה לסדר השנה. לא מבינה מה את אומרת. מה יש פה לא להבין? אני לא באה לסדר השנה. למה? כי אני לא אהיה פה. מתי? בליל הסדר. לא תהיי פה. לא. בליל הסדר. לא. כן. איפה תהיי? אני נוסעת. מה זה נוסעת? טסה. לאן? לחו"ל. לחו"ל! פינלנד. בליל הסדר. יום לפני. לאירלנד. פינלנד. מה אימא באירלנד? אמא. מה אימא? זכותי לדעת בשביל מה הבת שלי נוטשת אותי בליל הסדר. אני לא נוטשת אותך. יש לך מישהו? לא. אז עם מי את נוסעת? אני נוסעת לבד. למה? אני נוסעת לראות כלבי ים, פינגווינים, לוויתנים. ואם יהיה לי מזל, אני אראה את הזוהר הצפוני. זה אורות כאלה שצובעים את השמיים בכל מיני צבעים ונראים כמו זיקוקי דינור של אלוהים. אז תגידי, בליל הסדר אני מעדיפה להיות עם לוויתן מאשר עם אמא שלי. אמא, נו באמת. אמא. שנה וחצי אני הענקתי אותך. ניסיתי להפסיק 1000 פעמים, אבל את לא נתת לי. היית רואה בקבוק? צרחות עד לב השמיים. אז אמרתי, לעזאזל עם החזה שנהרס. לעזאזל עם הנשיכות בפטמה. רק שאת תהיי מרוצה. ידעתי. מה ידעת? שתעשי לי רגשות אשמה. על מה? על זה שאני נוסעת. את לא נוסעת לשום מקום. אני נוסעת. את לא נוסעת, ואין כאן על מה להתווכח. אמא, אני בת 43. שכל זה לא עניין של גיל. את לא יכולה להגיד לי מה לעשות. אני אימא שלך. אז? מה זאת אומרת? את החיים שלי אני נתתי בשבילך. שלום. בואי תתחילי לפרט מה שעשית בשבילי. מהרגע שנולדתי. מהבחילות הריון. מה את חושבת שתמצאי שם? איך אומרים? חמור שיוצא למסע לא יחזור הביתה סוס. תודה רבה לך באמת. בסדר. רוצה לנסוע לאירלנד? סי לאירלנד. פינלנד. באמת? זה בסדר? לחיים. אבל לא בליל הסדר. אבל אמרתי לך שזה החופש היחיד שיש לי מהעבודה, וכבר שילמתי את הכרטיס. אני אשלם את ההפרש של השינוי. לא! למה את לא יכולה להתגמש קצת? אני לא רוצה. לא רוצה? מה לא רוצה? לא רוצה להיות כאן בליל הסדר. לא מרגישה טוב? מה יש לך? אני מרגישה מצוין. מה קרה? כלום. לא בא לי לשמוע עוד פעם אחד ברותי של ווילי עוקצות אחת את השנייה. 100 עבדים היינו בעד תם סדר הפסח כהלכתו. לשמוע בפעם ה-600 ממאיר בן דודך שאצלנו במשפחה לא מתגרשים חוץ ממני. לפחות אבא דילג פה ושם. אבא אף פעם לא דילג! מעולם לא הרגשתי יותר עבד מאשר בחג החירות. מספיק! את הרי לא סובלת אף אחד שם, ההנאה היחידה שלך היא ללכלך על כולם אחר כך. ההיא רוסיה נבך, ההיא פוזלת נבך, והקני דרך של רותי מקופסה וגם אותם היא מצליחה להרוס נבך. מה בדיוק קדוש פה? לקחת משהו? לא לקחתי כלום. זה הורמונים. אמרתי לך לא לקחת הורמונים. קצת גלי חום לא הרגו אף אחד. תראי אותך, ההורמונים משנים לך את כל האישיות. את לא יודעת מה את מדברת. זה לא ההורמונים.
זאת נקודת התורפה שלי, אחדות המשפחה. תוקעת לי אמא שלך סכין בלב, וזה לא נגדי! אמא די, אני נוסעת. בסדר, מידלה, נדבר מחר שתרגעי. אמא, אני נוסעת, זה סופי. הכרטיס כבר שולם מזמן. מזמן? כמה זמן? די הרבה. כמה בדיוק? כמה חודשים. כמה? מה זה משנה? אני רוצה לדעת כמה זמן תכננת את זה מאחורי הגב שלי. מאחורי הגב שלי. כמה חודשים? כמעט... כמה? 7. 7 חודשים! 6.5. אז כולם ידעו חוץ ממני. 7 חודשים אני חיה בשקר! את רואה? פחדתי להגיד לך כי ידעתי שככה תגיבי. איך ככה? אני מגיבה כמו שכל אמא נורמלית הייתה מגיבה כשהבת שלה נוטשת אותה בליל הסדר. טוב, תיסעי ותהני מהלוויתנים שלך. אני אהיה לבד ודי. אני מטפלת בך כל השנה, לא יקרה כלום אם יום אחד מישהו אחר יסחוב את התיק הזה. רק על עצמך את חושבת. אני רוצה, אני לא רוצה. אני. מה איתי? מי חושב עליי? איך את יכולה להגיד דבר כזה? כל החיים אני חושבת עלייך. כל החיים אני עושה רק מה שאת רוצה. פעם ראשונה בגיל 43 אני מעיזה לחשוב מה שרוצה. ומה שרוצה חופש. שלח את המים, אז המהות של כל אחד הזה, לצאת מעבדות לחירות. את קראת לי פרעה! אני רק רוצה חופש, שנה אחת חופש. מה זה חופש? חופש זאת המצאה של היפים מסוממים. חופש! הדת החדשה! שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה וימות כל מי שמסביבו. חשבת על זה? שזה יכול להיות הסדר האחרון שלי? אמא, את תקברי את כולנו.